שלום לכולם, כאן גרעין ברק בשעה 2:55 בבוקר, לפנות בוקר, בלילה, לא אכפת לי. כמו שאתם רואים, אליאב נרדם לו. כאילו אני יודע להבדיל בין ארטלי ללורד, וזה ואנחנו גלגלנו עשרות אלף רעיונות לתחפושות. זה התחיל מטרול, מכת ברק, ברקים, פלש, פיקאצ'ו, גמדי גינה. והנה אנחנו פה עושים תחפושת של ג'אנגל ספיד. רוצים להגיד משהו? הדס, אילון ורעות הערים בקומונה. מה יש להגיד? הלילה כנראה לא נשאר. ואני רק רוצה לציין שאילון חפר לנו שהוא עייף, מסריח, מזוהם, מטונף. לא מגולח, עכשיו חצי. כן. אני חצי מגולח. אני אבוא להראות לכם. לכם, זה הטלפון שלי, אני אבוא להראות לי. יש? יש, מקלט. כפר עליך אתם יכולים להביא לי מחק אמיתי? מחק, מוחק. יש בחדר שלי חברה. יש לי גם. זהו, מילות סיום, מישהו? גרוע אנחנו בקלמר. עוד נחזור, תהיו סרטונים. בחדר יש... שיהיה לנו יום מעולה. כזה ממש